אני דנה, אני אוטוטו בת 39, אני עובדת בגיוס עובדים לאייטק, ואני הגעתי לתוכנית של אלין לפני חצי שנה, בעקבות המלצה של חברה. בהתחלה הייתי סקפטית מאוד מאוד, לא האמנתי שאני אצליח להתמיד בתפריט שראיתי, ממש חשכו עיניי בהתחלה מהתפריט הזה, אבל החברה הצליחה לשכנע אותי, ואני שמחה על זה מאוד, כי היום אני 20 קילו פחות, וככה ממשיכה בדרך. אני יכולה להגיד שאני ניסיתי, אני חושבת את כל השיטות שקיימות לאורך השנים, אני מגיל מאוד מאוד צעיר בעולמות האלה של דיאטה ותוכניות להורדה במשקל, ובתוכנית של אלין גיליתי משהו אחר. ממש בטווח זמן כמעט מיידי, תוך שבועיים התחלתי להרגיש טוב, וזה משהו שככה ממשיך איתי הלאה, להרגיש טוב פיזית. וגם באמת בבחינות נוספות, זאת אומרת, המעטפת של אלין היא לא רק בירידה במשקל, היא נוגעים בהמון המון נושאים מבחינה רגשית ונפשית ורוחנית, וזה משהו שמאוד מאוד תורם ומחזק ומאפשר למידה של התנהלות אחרת, שונה, מול הנושא הזה של האוכל וגם בתחומים אחרים. אז אני ככה באמת ממשיכה בדרך, ובניגוד לפעמים קודמות ותוכניות אחרות, אני רגועה, אני יודעת שאני אצליח, אני יודעת שאני אגיע לאן שאני רוצה, ושכל זה גם אפילו נעשה בשמחה, ולא במאבק ולא בייסורים, ומבחינתי זה הבונוס הכי הכי גדול.